המראות האלה של השייח הסעודי מוחמד אל-איסא נושא תפילה לזכר הנספים במחנה אושוויץ ביום הזיכרון הבינלאומי לשואה ריגשו רבים. We would like to thank and acknowledge the great work Muhammad al-Issa does. I wanted to thank the Sheikh Muhammad al-Issa for standing against anti-Semitism. הערב הוא זכה להוקרה גם בשל אותו ביקור היסטורי, אבל בעיקר בשל היותו אחד הקולות המתונים באזור בשנים האחרונות. وقفت داعما الى جانب اخوتي اليهود وقلت لن يحدث هذا مره اخرى مطلقا باذن الله تعالى لا لليهود ولا للمسلمين ولا للمسيحيين. במהלך אירוע וירטואלי זכה השייח אל-איסא, מזכ"ל הליגה העולמית האסלאמית שיושבת בריאד, בפרס מהתנועה למאבק באנטישמיות שיושבת בארצות הברית. הביקורת על פעילותו של אל-איסא מצד גורמים אנטישמיים ואנטי-ציוניים לא עוצרת אותו. כך הוא נשמע הערב מריאד במהלך האירוע הוירטואלי. هناك من يحاولون تزييف التاريخ من يدعي ان المحرقه وهي الجريمه الاكثر فظاعه في تاريخنا البشري انها نسج خيال اننا نقف ضد هؤلاء الكاذبين. התנועה למאבק באנטישמיות סבורים כי בימים כאלה יותר מתמיד חשוב להוקיר אישים כמו אל-איסא. בשנים האחרונות ראינו עלייה חדה במקרי אנטישמיות בכל רחבי עולם. אנחנו גם שומעים קריאות ממשטח האייתולות באיראן להשמדת מדינת ישראל. ולכן אנחנו פה היום כדי להדגיד תודה לשייח אל-איסא שמחבר בין יהודים למוסלמים, שנלחם באנטישמיות ובהכחשת שואה. אירוע ההוקרה מן הסתם היה וירטואלי בשל הגבלות עידן קורונה, עידן שמגביר את גילויי השנאה כלפי האחר. גם כאן אל-איסא משדר מסר של אחדות בין הדתות. נוואג'ה אל-יום ג'מיען عدو مشترك في فيروس كورونا والذي انتشر في كل ركن من اركان العالم ما يدل على انه لا يهمه ان كان الشخص مسلما او غير مسلم. ברוח התקופה מנסה ארגונו של אל-איסא לפעול למען מדינות מוסלמיות ושאינן מוסלמיות כדי להיאבק בנגיף קורונה. ישראל עוד לא שם מן הסתם, אבל יש מסרים בעברית. זוהי חובתו של המוסלמי כלפי אחיו המוסלמים וכלפי כלל האנושות, סיוע בדרכים שונות, מזון, חומרי חיטוי, ציוד רפואי. אחרי המשבר, אני מקווה שנבין שגורלנו בכוכב הלכת הזה הוא משותף, ושנחיה בשלום. אין ספק כי פעילותו והצהרותיו של השייח הסעודי מקבלות אור ירוק מההנהגה בריאד, שרוצה להראות לעולם שהממלכה השמרנית השתנתה גם ביחס ליהודים ולהיסטוריה שלהם.